בישראל. שנית, יש פה שותפות עם הג'וינט שעובדת נהדר בגיל הרך. שלישית, הרשויות המקומיות זה פשוט תענוג לראות. אני מברך אותך פריד על ההובלה של התוכנית בעצמך, זה הישג בלתי רגיל. ואני רוצה לברך אותך על העבודה המאוד מרשימה, כי זה מראה לנו עד כמה התקדמתם ואיך ירדתם לפרטי פרטים של ההתמודדות עם שורש הבעיה בתוך הקהילה. כי זה לא קל, קהילות לא אוהבות להודות שיש להם בעיות. בוודאי הורים תמיד לא חושבים שיש אצלם בעיות, זה דבר טבעי. ולכן אתה צריך לחדור לתוך זה, לדבר איתם, לנהל שיח ולחנך אותם, זה דבר מהפכני מהמעלה הראשונה. רק לומר כאן למשל, מדובר ב-4 מיליון שקלים לשלוש שנים הקרובות, ללא מצ'ינג, שישמשו רק למימון של התוכנית. ואנחנו כבר אמר, את כל הארץ תגברנו בסעיפים נוספים וכספים נוספים לשנת 2009, עכשיו 2010, והנושא של הגיל הרך וילדים ונוער בסיכון, מעבר למה שהתוכנית מציעה. אז אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה של שליחות גדולה, ואני רוצה להודות לכל השותפים ולברך אתכם, להגיד לכם שזה דבר יוצא מגדר הרגיל, ושנבוא וגם נראה את התוצאות בהמשך הדרך. תודה רבה לכם. עצמה במגוון של מקומות, עכשיו שמאגמים, זה מונע כפילויות, וזה כמובן מייעל את העבודה ומביא תוצאה טובה יותר. ולכן אנחנו אומרים שזה דבר טוב, צריך לקחת את הדוגמה הזאת ולהכין אותה לתחומים אחרים וככה נצליח. ביישוב מורר עשינו לפי אותו עיקרון, הלכנו ושיתפנו את כל המחלקות הרלוונטיות, מחלקת חינוך, מחלקת רווחה, בריאות והקב"ט ומה שקשור לביטחון, ואנחנו כמובן ניסינו לאגם בכוחות עצמנו איפה שניתן. למשל, יש כמה פרויקטים ששיתפנו את תוכנית שניתנו שיקום שכונות, ויש לנו סדרה של תוכניות ופעילויות שותפים בהם ג'וינט, אשלים, קרן רש"י ועוד כמה. זאת אומרת, אנחנו לקחנו את העיקרון וצעדנו עוד כמה צעדים קדימה לפי אותו עיקרון, על מנת שוב למקסם את הרווחים ותוצאות הטובות. על חשיבות העניין, חשיבות התוכנית הזאת, אני לא אדבר יותר מדי, אבל אני אומר כמה דברים. לקחנו תוך כדי בחינת האיגום ומתן שירות מקסימלי לפי המצב, לפי המשאבים, והתחלנו מגיל לידה. אני השתמשתי בגיל אפס, אבל לא אין גיל אפס, יש גיל לידה, עד גיל הבגרות. ולמה זה חשוב? כי יש רצף, אנחנו מתכוונים לעקוב אחרי התוצאות של הפעילות שלנו מגיל לידה עד גיל סיום תיכון לפחות. ודבר שני, אני חושב שאתה זורע זרע טוב באדמה מגיל לידה, אתה עוצר תוצאות הרבה יותר טובות.